הכחול בלט ינוע, וממעלה ננה קטנה תשות, עץ האשל בדממה יזוע, וכל קו בחול יפה חרוט. האדמה תציב בלהט שמש. על פני ציורי היעלים, מגיע לכאן לאזור הזה ונושק כבר אל היישוב עין גדי ואל גדרות הצאן. דוד ואנשיו, קבוצה מאוד קטנה, נכנסים כאן לאחת המערות ומסתתרים בתוך המערה, ושאול עוזב לרגע את המחנה שלה והולך לעשות את צרכיו בשולי המערה שם במצר, ודוד רואה אותו בפתח המערה. כשנכנסים כאן למערות במדבר יהודה או למערות בכלל, אתה מבין בדיוק את הסיפור. כשאתה... עין גדי, עין גדי, איך פלגים בחותרים בשממה. עין גדי, עין גדי, בחיופי יופה בכל הום, והלב יהרהר ויחמור, והלב יהרהר ויחמור. ים המוות הכחול בלט ינוע, וכל הר בו ינסה גברם. נחל הרוגות זה הידוע, מהלכו ישיר אל תוך הים. האדמה בכל הום, והלב יהרהר ויחמור, והלב יהרהר ויחמור. ים המוות הכחול בלט ינוע, וממעלה ננה קטנה תשות, עץ האשל בדממה יזוע, וכל קו בחול יפה חרוט. האדמה תציב בלהט שמש, ואבק מחניק יעוף ברור, אך עין גדי לא תיבל בקמש, בה ישלוט גוון ירוק וחום. עין גדי, עין גדי, מהיה כי צמחת בחמה. עין גדי, עין גדי,
לקחת ומרגישים אותו, חורף אחד טוב עם שיטפון רציני, מוציא את כל העסק הזה החוצה ויוצר כאן מחדש בריכה עמוקה, ולוקח גם את השלטים וגם את הגדר וגם את כל מה שנמצא בהלבנות. המפל נקרא מפל דוד, והוא בעצם הלב של השמורה הזאת של נחל דוד, מקבל את המים שלו ממעיינות שנמצאים מעליו. אמרנו שיש כאן 5 מעיינות, אנחנו עברנו בשני מעיינות, מעיין עין גדי ומעיין השולמית, ויש כאן עוד 3 מעיינות שנמצאים קצת במעלה הנחל. זה הידוע, מהלכו ישיר אל תוך הים, האדמה תציב בלהט שמש, אך עין גדי נווה מדבר, יום חדש אינה דומה לאמש, ועתיד מזהיר צופן לה המחר.